בדרך למקלט, החלקתי על בננה, זה שם ההדסטארט, ההצגה. מופע חינוכי, קהילתי של קיבוץ איילת השחר, הקיבוץ 10 קילומטר מגבול לבנון, חווה מלחמה קשה מאוד. זה מופע שהמון, כל ילדי הקיבוץ לוקחים בו חלק, אנחנו רוצים להבין איך זה עובד, מה המטרה. איך מתרגמים באמת את הלחימה הזאת למופע. שלום שרה. שלום לכם. מניין מגיעה היוזמה היפה הזו, ובאיזה שלב אנחנו מוצאים אתכם? אנחנו קבוצה של נשים פה בקיבוץ, שאנחנו עושות הרבה דברים ביחד למען הקהילה. מיכל, שהיא ההוגה של הרעיון, עובדת עם ילדים שמתקשים בכל מיני בלמידה, ומלמדת אותם עם שיעורי עזר כאלה, בחשבון, בעברית, ומדברת איתם תוך כדי, וכל הזמן עלה הקטע של המלחמה. כל הזמן דיברו על זה, זה נורא העסיק אותם. ואז היא אמרה, בואו נעשה משהו עם זה. והעיסוק במלחמה, ובעצם החוויה הקשה שעברו הילדים האלה, מביא אתכם אל הרעיון להעלות הצגה, להעלות מופע. נכון. חשבנו שצריך לעשות איזשהו טיפול שהוא לא אישי פרטני לילדים שממש מתקשים, זה משהו קהילתי כזה, כי גם כל הקהילה שלנו בדרך למקלט החלקתי על בננה, זה שמו של המופע. מישהו החליק באמת על בננה בדרך למקלט? אחד הילדים סיפר שהוא החליק על בננה. יש הרבה בננות בקיבוץ. יש שם בננות בקיבוץ. יפה. אתם כבר בחזרות? אתם... לא, אנחנו כתבנו את המופע, ראיינו את כל הילדים, מופע כתוב, ועכשיו אנחנו צריכים בעצם להתחיל להפיק את זה, בעצם לעבוד עם הילדים, שהבמאית תעבוד איתם, וכל מה בשביל זה צריך מימון, בשביל זה צריך לעשות גיוס המונים, ואנחנו נפנה את המאזינים והמאזינות. איילת השחר, איזו יוזמה יפה, כל ילדי הקיבוץ ייקחו חלק במופע הזה, בדרך למקלט החלקתי על בננה. צריך להגיד שהילדים הבוגרים... אנחנו נבוא לראות בבית העם. הרבה תודה שהיית איתנו, בהצלחה. תודה לכם. דרישת שלום למיכל, תודה. אז זה נמצא בהדסטארט, אפשר למצוא אותם, החבר'ה של קיבוץ איילת השחר.